שסורב כניסתי לקיים הפגנה כחוק במנהל השירותים החברתיים. אני מקיים כאן, מחוץ לבניין, מחאה נגד השתלטות מוסדות שמתיימרים לעזור לפרט, לאזרח, בצרה או במצוקה. ובמקום זאת, הם מתנפלים עליהם, מחפשים אותם, חוקרים אותם, בודקים אותם, מבקרים אותם. ממשל בעוצמתו כותב ביקורת על פרט שבסופו של דבר מגיע למוסד אחר, למשטרה, לבית משפט, לבית ספר, בו חותמת ביקורת שעוצמת זרועת החוק. ואם הביקורת הזה לא נכונה, אם ההשמצה, אם הדינמיקה של ביקורת שקיים בין ממסדות, בין אנשים שמתווכחים, שמבקרים, שמחפשים את הבעיה ולא את הפתרון, לא איך לעזור לאנשים, אלא איך להכשיל, או איך לנתב, או איך למנוע, או איך לבחון אם הוא צריך, או אם היא צריכה עזרה, או לא. וההתנהלות של המשרד הרווחה לקויה. הם מקבלים המרצות, מקבלים כסף עבור תיקים שתופרים לעצמם. הם מקבלים תמריצים כשהם מקבלים סמכויות מבית משפט. כששולחים מישהו לבדיקה, להסתכלות, להדרכה הורית, לייעוץ פסיכולוגי, לכל טיפול, הם מקבלים תמריץ, ולכן מאכילים את המערכת, את המנגנון, משמינים, נותנים תזונה על חשבון לקוחות, אנשים שכבר יש להם מתוקה ובעיות, וכאשר הם מתקשים להתמודד עם הבעיות, או הם לא מסוגלים להתמודד עם בירוקרטיה מובנית כמו שהיא. לכן הממסד, במקום לעזור, היא מקלקל. וכל זה פועל יוצא של מנגנון לקוי, בנוי לא טוב, בנוי על מנת לשרת אינטרסים שלא של האזרח. וכן, יש פתרונות. הפתרון הראשון זה למקד את כל השירותים המוניציפליים, למקד אותם, לשעבד אותם לרצון האזרח, לטיפול של האזרח, לפתרון בעיות של האזרח, וכן שיהיו כפופים לציון סביות רצון של האזרח. ורק כאשר עובדים בשביל האזרח ומקבלים תגמול, תמרוץ מאישורו של האזרח שהוא שבעי רצון, רק ככה יהיה הצלחה במדינתנו.